רב חיים כהן, עליו השלום. רב חיים אבישלום בן בלנקה. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. הוא, אני אגלה לכם משהו קטן. יש לי איזה משהו אישי איתו. הישיבה שלי ביהוד, זו הייתה הישיבה הראשונה שאני הייתי בה, ועד היום יש לי שם את השיעורים, ויש לי ערך רב למקום הזה, כי שם למעשה התחלתי. וסיפרתי לכם שהיה תקופה שהשיעורים נעלמו, היה שם יותר מ-300 איש כל שבוע, זה היה פיצוץ אימים, זה היה השיעור הכי גדול שהיה, היה פעם, מטורף, מה שהיה לי שם כל שבוע, מכוניות מכאן ועד אחר כך, אנשים יושבים עד לכביש, נשים עד לכביש, אין מקום בפנים. אחרי שפתחתי פה, אז פתאום השיעור, אתם יודעים, יש כאלה כבר מתחילים לשמוע, זה פה, שם, אז מתחיל להתפזר, נהיה פחות עד שהשיעור ממש הלך ודעך, ונהיה כמעט 10 אנשים בשיעור. אנשים אמרו לי, הרב, תעזוב פה, אמרתי לו, פה אני לא עוזב, פה התחלתי, פה אני ממשיך, התהפך העולם. וברוך השם, היום זה כבר חוזר ועולה, וזה כבר מגיע יותר מ-100, ברוך השם. אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה דבר אחד. את המקום הזה שאני נמצא בו היום, שאני הייתי שם ביהוד, ואני נמצא פה עד היום, יש יהודי בשם רבי יעקב ישורון ביהוד שהתחיל לבנות את זה. רבותיי, אני בידיים שלי בניתי שם. הנחנו בלוקים, סחבנו מריצות. אני בידיים שלי. אז הרב חיים כהן, עליו השלום, הגיע לשם. עם האוטו שלו. הוא שאל, מה זה פה? אז סיפר לו רבי יעקב ישורון שככה. אמר לו, מקום של תורה? פתח את הבגאז', הוציא תיק ג'יימס בונד, מלא דולרים, אני לא זוכר את הסכום, אלפי דולרים. אמר לו, כך תבנה. כמעט 99% מהכסף של המקום שם הוא בנה. בלי להכיר את המקום, בלי לדעת, שם את התיק והלך. זהו. אתם מבינים מה זה נקרא? סוחר תורה? יום אחד נסעתי אליו, לתל אביב, למחלבה שלו. אתם לא מבינים איזה כבוד הוא עשה. איך הוא קם, ואיך הוא חיבק אותי, ואיך, וואו, אשריכם, אתה נמצא שם, וואו, השקעתי את הכסף במקום בטוח. לא יאומן. איזה אהבה לתורה. איזה התבטלות הייתה לו. איזה פשטות. אתה רואה אותו בתוך המחלבה? יהודי פשוט, עם כובע קסקל, סתם, נראה אדם פשוט. אבל גדל בבית של תורה ויראת שמיים. אבא שלו היה לומד עם כל המקובלים הגדולים בירושלים. גדול וענק. גדל כולו טבול בתורה ויראת שמיים. בפשטות שלו, כמה היה מסתיר את עצמו, זה פלאי פלאות.